שלנו מתאמנים בכיף, עושים תרגילים שכבר הכרתי, אבל היום עשינו תרגיל מעולה, שזה רק שתי מקסניות, כדור אחד, זה עוזר יד התומכת, זה עוזר לכוון טוב, וממש זה יכול להציל חיים. כל שמתאמנים יותר, שלא נדע, אם בוא נגיד צריכים לתפעל אירוע, אז כי כמה שיותר, הרבה אימונים, ככה גם יוצא באופן אוטומטי כמעט.